החוקר על הדלת מקיש וממתין. החוקר על הדלת מקיש וממתין. הדלת איננה נפתחת. החוקר מודד את מתח הדלת. האם היעדר מאחוריה נמצא או פחד? שוב הוא מקיש ומחכה. עדיין הדלת סגורה. המד בידו רוטט. אין הוא מבין מה אירע. הוא בדלת מכה ומכה וניגש עם פנס, עם מברג ופצירה. שח אל חור המנעול, מסובב, מנקה. המנעול כמעיין מפקה, והדלת עדיין סגורה. החוקר מלטף הידית, שוב מעדנות נוקש. רק לבדוק אני רוצה, הוא אומר, רק לבדוק אני מבקש. הפצירה ביד החוקר רועדת. המברג בידו מרטיט. מקפץ גם, קשור למצחו, הפנס. הנה הדלת נפתחת. החוקר אינו נכנס.